שלום, מאדם. היי, איזה חיוך גדול. אתה יכול ללכת להביא את הקרם? מה שמתי קרם? אוקיי, אני אביא עוד דקה, עוד דקה. היי, וואלה, איזה חיוכים. גם את הכובע של יונתן. אוקיי. יונתן, תגיד ככה לסבא. הצלת עם הפנים. תגיד, יונתן, תעשה ככה לסבא. תעשה עם היד. שבת שלום. שבת שלום, סוניה. יונתן! יונתן! היי! Up there a bit.
I told her, you keep your figure. Young girl, she's never mind. Communists are here. The commies are here. Sharing. Sharing the good manitos. There's no land that I heard of once in a